אני רוצה עוד פעם להזכיר את החיים הקדוש בנקודה אחרת שדיברנו, של חיים הקדוש בפרשת בלק, שהוא כותב שאם עם ישראל יזכה, אז הגאולה תבוא, משיח יגיע בדרך אויסוס ומויפסים, ואם עם ישראל לא זוכה, אז זה יבוא דרך הטבע. זה אפיל גדולה בשבילנו. אנחנו צמצים עכשיו בתקופה סגולה, אז באיתו, יש הרבה חיות לזה, זה תקופה סגולה, אז באיתו. ורוצה להגיד פה שהרבה יהודים שלא רוצים לקדם עניינים בדרך הטבע, כמו דוגמאס, טחיילס, רוצים כל מיני ספרות, אנחנו צריכים אליהו הנובא, אנחנו צריכים משיח, אנחנו צריכים אויסוס ומויפסים כדי להניח טחיילס הנה הר הבית, אנחנו צריכים אליהו הנובא, משיח וספיל ישראל מן השמיים, כל דבר שנתברר בדרך הטבע, אנחנו לא מוכנים לקדם, רק אנחנו קיים את המצוות מה שהיה פעם. אז אני שואל שאלה, לפי השיטות האלו, נגיד שיבוא איש אחד פלוני ואומר, אני אליהו הנביא, והוא עושה אותות ומופתים להוכיח שאני אליהו הנביא, וממילא זה יתחיל לסכסוך מלחמה, לכבוש את הר הבית, את בית המקדש, כל יגיד. אז אני שואל שאלה, אלה שאומרים שאנחנו מקיימים רק מה שהיינו מורגלים מיד עכשיו, האם יכולים להוכיח, מי יקיד לך שאתה אליהו הנביא? אתה אומר שאתה עושה אותות ומופתים? האם יש לנו מסורת איש מפי איש איך בודקים נביא? אבל זה בכלל לא פשוט, צריך להכין אם המופס כן נכון או לא נכון, או זה ככה או ככה. מה ראיה אנחנו יכולים רק לעשות מה שאנחנו היינו מורגלים עד עכשיו? אף פעם לא למד לרבותינו איך בודקים נביא. ואיך נראה משיח, משיח יהיה ככה, יהיה ככה. הרי יש בחזל כל מיני צורות איך משיח יגיע. אז הוא חושב, הוא צריך להגיע כובע קנש למטה. יש אומרים, לא, צריך קנש למעלה. הוא אומר, יש ספודיק שתיים על הגר גדול, שתיים וקטן. אולי לא לכיפו קטנה, לכיפו גדולה. אולי יש לו קסקט, אולי יש לו מיל ארוך או מיל קצר. ואז אם הוא לא מופיע בצורה שהוא חושב שצריך להופיע, אז זה לא אנחנו קיבלנו משיח יהיה ככה ולא ככה. אז ממילא, מה זה עוזר לך שיבוא אליהו הנביא ויום משיח על פי דרך מויפס? זה לא עוזר לך שום דבר. אם אתה לא מוכן לקבל את ראיות, התוכחות הפשוטות, על התחיל של ראיות דוחות, אתה לא מוכן לקבל את המסוירס על הר הבית, לא יעזור לך לא משיח ולא אליהו הנביא ולא שום דבר. אפילו אם ירד בסין של השמיים, יגיד מי יגיד לך שזה כשר או לאיזה מן השמיים. זה לא כשר אם זה לא לפי השיטה שאני חושב, אני חושב כמו חזניש, זה יראה כמו חיים נועה, הפוך זה יראה כמו חיים נועה, ואני יותר כמו חזניש. אז זה לא אי אפשר לראיות, מאוי שסומוי שונה, איזה מייסי סוטנו, איזה קיצור, קיצור אי אפשר להסתדר עם זה. וממילא, אז מה הפתרון? שאותרון אתה צריך להכריך מה שעל פי סבורם, מה שעל פי הוכחת, טבעיות. זה טוב, זה טוב, זה ממי לא צריכים את האויסוס המויפסים. אם כן, ואם יש דבר כן צריך, אז נבדוק את זה גם כלבי הכללים שאנחנו חושבים שזה נכון. אבל להגיד כללים שרק מה שהיה במסוירס לא עוזר לך, משיח לא שום דבר לא עוזר לך. זה היסוד שבאמת אנחנו צריכים למנות מן החיים הקדוש הזה, שהוא גילה לנו יסוד גדול. פעם אמרנו צוואר אחרת, למה הקדוש ברוך לא רוצה אויסוס ומויפסים, כי אם יש חשש שעשו משיח, עשו ממנו אבוי דיזורי, יש בו חשש גם כזה. הקבועים, אנחנו צריכים להיות מוכנים כל דבר על פי הלוכה, לבדוק, יכול להיות טויות גם כן, כמו שכל הליך לשבס גם כן אדם יכול. יש אומרים שמותר לפתוח את הבקבוק בשבס, יש אומרים שאסור לפתוח את הבקבוק בשבס, אז מה נעשה? טוב, זה אומר, בסדר, או שמטרים או שעוסחים, צריך להוכיח, צריך גם את הטרילים להוכיח, יראה שרבינתם, אז צריך איכשהו להכריע את הדברים, וככה דרך התואר, ויכול להיות גם טעות, אבל זה מה שתואר רוצה מאיתנו, ואני מתשם, מי שהולך על פי דרך הזה, מתשם, נתקדם, גם קורבנות, מסע מקדש, וגם משיח יהיה איכשהו חוכם, ואם יהיה זמן, יהיה הכל בסדר, שהם יעזור, שנזכה בקור במהר בימינו. אמן.